קרן, איפה? איפה ההוראה? טניה, איפה ההוראה של הוולטרן? אז שחכה, אני אעשה את הקבלה. מי זמן? כן, אני. כולם לפתוח בחוץ. לא! מה פתאום? מה זה? הוראות. כולם שמה. אף אחד לא פה. בכניסה מתחננת למה? אז תגידי להם שאת לא תקבלי אף אחד, כולו דומדים פה עוד השם. החיות תשאל, אני לא אקבל. כשאני אתפנה אני אעלה לך, לא יכולה לענות עכשיו. אני אמרתי לך שאתה חכה הם צודקים, מהבדיקות אכן לא נשלחו, אני שלחתי אותם עכשיו. ביי. שלום. איך הוא? יש לך גלוקומט על המלא? שאני אקבל. את לא צריכה אותי? אני לא ממש מתחת לעשר. נתנו לו 40 גרם. גלוקוב? 100%. עכשיו יש לו 200. יפה מאוד. יותר טוב רבה מאוד מה שיהיה לי 10. כן. אני אתן לי 3. כן. הוא הסתיים, נסגור אותו. אני שמה לך מתלה, כעיקרון אתה צריך ללכת עם יד תלויה עם המתלה שאני שמה לך, בסדר? בשינה אתה לוקח קריות, 3-4 קריות ושמת יד למעלה, יהיה לך פחות כואב, בסדר? מה? 7 זה טוב? מה זה 7? 7 קריות. זה יותר מדי. הנסיכה... זה כן. זהו. תהיה בריא. שלום שלום. קיבלתם מכתב? לא. כך. זה המכתב שלכם, תהיו בריאים. שלום שלום. שזה מצליח חכם. אני רוצה גם את זה לעשות. זה בשבילי. אני רוצה מתלה. ילד, תתחיל עם הפצועים, את עוזבת את היתר ותתחיל עם הפצועים, הפצועים. בסדר? אז תשבו בחדר המתנה, צריכים להגיע לי 6 פצועים, אני רוצה קצת מיטות, טוב? טניה, איפה החולה שהאימא מבולבל שאנחנו רוצים להביא לסורוקה? לא מסרו לי עליי, לא כאן. הוא עוד רואה לי, הוא בחוץ. איפה חולים שיצא פה שנפל? איפה? איפה השומר? מי לידי? אני במרב להיכנס לשירות. הוא על הכיסא גלגלים בחוץ, אני רוצה להכניס אותו פנים ותגיד לו שלא יצא ממנו. הוא בצד ימין על הכיסא גלגלים, הוא בורח לי. על הכיסא גלגלים בחוץ, סביא לי אותו. ותגיד לו ברוסית שהוא לא יוצא. שלום, הייתם עם מיון ברזילאי, אני רוצה... הייתי ממיון ברזילאי, אני רוצה לדעת מה קורה עם האמבולנס שצריך ל... אוקיי, בסדר. את יודעת להעריך כמה זמן? הם פה משגעים אותי. הם כבר רבע שעה. תודה, ביי. המטופל ברח, הביתה, וקרח בביתו, מסרב בתוקף. כן, וחשד לגודש. אתה עושה מה שאתה רוצה? אני לא מחזיק פעולה. אתה תמתין. קח עוד
אחות מינה אותה, אתה לא צועק עליי, אחות מינה אותה, אחות מינה אותה, היא יודעת אם זה דחוף, אני ניסה אותה חדר מינה. אז הכניסו אותה. בואי גברת, ברגע שהיא המיטה, הכניסו אותה. אני לא הכנסתי לאף אחד, אני לא הכנסתי לאף אחד, בואי גברת, בואי. אבל את משוברת. רק רגע, מי החיות פה? גם רופא חירוג? לא נהיה. בסדר? זה פה חבושה אלה. הילד, את יכולה לענות? לא. ככה זה יום ראשון, יום ראשון שאנחנו מתברכים בלחץ. תמיד ימי ראשון כזה, אסור לבוא למיון בימי ראשון. בואו נראה לי גם נגמר אני. אני רוצה להתלג. תגידי, טניה, את ראית איך שהוא נפל? אני לא. לאוניד ראה שהוא נפל? לאוניד, ראית איך הוא נפל? לא, לא ראיתי. דוקטור, דוקטור, אתה צריך לכתוב דוח תקרית. מה? דוח תקרית בגלל שהוא נפל. נפל? כן. איפה הכירורגים? להתקשר? כן, תתקשרי אליהם. זה החולה הזה שנפל מהמיטה, שיבואו לבדוק אותו. בסדר? חבלת ראש, כן. תגידי שזה הוא נפל אצלנו ויש שם חתך. אז לא, שיחס וחלה קורה משהו, אתם מפנה לרופא. אבל הוא לא מרגיש טוב. אבל הוא לא מרגיש טוב. ונתן את מי שמצא בפחות, אז תביאו מה שיחסה. אני לא מקשיב לאחרון בחיים. תגידי, אני לא מקשיב לתקשורת. ככה, יותר קרוב. שבת איפה, גרפצת איתה, בעצם שעזרה. תלבריק, יש פה. יש איתה משפחה שיכולה לבוא לקחת אותה? היא רוצה את השנית ולהגיע. אוקיי. את יכולה לבדוק בבקשה איפה אני עומדת בתור? אני לפני 40 דקות אמרו לי שתי אנשים, אני רואה פה נשים הרבה אחריי, דן זהב. הנה מה, זה שזה עומד פה ולא אומר לי כלום, יש פה אנשים שהגיעו אחריי, חדות חיי. אז כנראה שהם היו קדימות לפניך. אני אומרת לך שהגיעו אחריי. אז אני מבינה, יכול להיות שהקדימות. למה, כי הם צעקו? לא. ואני לא? לא. אולי הם כאבים בחזה. גם אני כאבים בחזה. בסדר. זה לא לביקוח. על אחריות איך שאני השתחררתי בגלל עומס. שני עומס. אם אתה יפרגן על מישהו? תגיד, משה, אפשר להביא עוד מיטה פה? כן. יש מיטה, יש פה 17. מה זה יש שם? 15, ריק. 15, אין מיטה. יש שם בקבוק, קרן. 15? פאולינה. 15? 15, אין מיטה. תכניס אותו פה. מישהו קילל אותי ואמר לי בת זונה. מי? מישהו מהמלווים. בטח, מה זה, הוא כעס עליי שלא הכנסתי אותו. Thank you.